34 קילומטרים. 1,035 meters. Can we zoom in a little bit? Oi. Hi, a little bit. Off the coast of Israel, southern part of Israel, taking the temperature. Kind of jostling a little bit. Zoom in a little bit more. Yeah. Thank you. אז הנה מבט על מדינת ישראל שכנראה מעולם לא קיבלתי. Nice job, Rami, with this zoom on the vehicle. בעומק של קילומטר וחצי מתחת לפני הים, אל מול חופי פלמחים, מקום ששום אדם לא יכול להגיע אליו. והכל בזכות ביקור מיוחד שעשה כאן, רובוט, ושמו הרקולס. Good morning. Good morning. Welcome aboard. Thank you very much. How are you? Welcome to the Nautilus. לפני כשבועיים עגנה בנמל חיפה הנאוטילוס, ספינת תגליות ומחקר אמריקני. הרקולס הוא הרובוט הצהוב הזה, מעין צוללת בלתי מאוישת שחמושה במכשור מתקדם. So it has two manipulators, just like two arms. We can turn on a suction pump, so it can use that to pick up a core sample. ויכולה לעזור באינספור ניסויים בתחומי הגיאולוגיה, הביולוגיה הימית וגם הארכיאולוגיה. I think there's about 9 cameras on the ROV. Wow. This one is the main high definition underwater video camera. Okay, let's come wide until I say. הרקולס כבר תעד אינספור הרי געש תת מימים בעולם וספינות תרופות, ואדם שתכנן אותו וגם את הספינה הזו הוא לא אחר מהאיש שגילה לראשונה את הטיטניק. Oh, Dwight, I see that you have some more high-tech equipment. Gas grills. Eating is very important on the boat, so we have lots of good meals. That's in the name of science, right? Of course. נעם ברביקיו הוא ציוד חשוב לחוקרים אמריקנים, אבל תרשו לנו נחש שגם החוקרים הישראלים שעלו על הספינה מאוניברסיטת חיפה לא התלוננו. מה לוקחים למסע של שבוע? כמו למילואים. שיש בש גם יש? יש פה הכל. It's a nice picture with the sunset. Beautiful view of Hercules going into the water. בימים שבהם הספינה הזו עגנה אל מול חופי ישראל, הצליחו החוקרים לזהות כמה יצורים מיקרוסקופיים. I really don't want to pick that up. התחקות אחר שברים ומפולות קרקע שמעידות שגם באזור שלנו כבר היו מקרי צונאמי בעבר, ולכן כדאי להתכונן לגרוע מכל. There I've been alive and the thing is still bubbling. ובזמן שהרקולס יורד אל מתחת למים, בחדר הבקרה באוניברסיטת חיפה, מנתחים את התמונות הראשונות. מזרח הים התיכון מבחינה מדעית הוא פנינה. אולי גולת הכותרת של כל הדברים זה מציאות של חיים שוקקים כמו אלמוגים ויצורים אחרים בעומקי מים מאוד גדולים בין 700 ל-1200 מטר בחשיכה מוחלטת. של דבר בעקבות מזג האוויר הסוער אצלנו, הספינה נאלצה לקצר את השהות שלה, אולם באוניברסיטת חיפה מקווים שהביקור הזה לא יהיה האחרון. יש פוטנציאל אדיר לים, לאין כלכלי, אין אסטרטגי, אין תחבורתי, אין סביבתי, לקדם את מדינת ישראל. מסתבר שהשטח הימי של ישראל גדול יותר משטחה הקרקעי. מספיק אם נזכיר את תגליות הגז האחרונות, כדי להבין עד כמה חקר הים שלנו חשוב לעתיד.